אהלן, אני רותם. אני מדבר איתכם עכשיו על איך לא להרוס את הדאטאבייס בפרודקשן. תכף נדבר גם על למה לדבר על זה. אז ככה, אני אציג את עצמי, שמי רותם, בן 37, אבא לשתיים, אחד בן 3.5, השנייה בת חודשיים. אז אם אני נראה לכם עייף, זה בגלל שאני עייף. סבב, אז כיף ממש להיות ב-8 בערב במיטאפ ולא בהרדמות. אפשר לחגוג את מיטאפים, בירה חמה ופיסה קרה, לחיים. טוב, אז אני קו-פאונדר של אריגה, השותף שלי פה אריאל בא לתמוך ולעודד, וגם כל הצוות שלנו כאן, אנחנו 10, רוב הצוות פה בארץ, חבר'ה בגרמניה, בווייטנאם, אנחנו עושים הרבה, הרבה, הרבה מאוד גו, הרבה אופן סורס, אנחנו מיינטיינרים של שני פרויקטים די מעניינים בתחום של דאטאבייסים, אחד זה אנט, התארחנו פה במיטאפ לפני כמה מפגשים, הצגנו משהו מהפרויקט שם, פרויקט שהוא Linux Foundation Project עם 11,500 סטארים, אטלס פרויקט שהתחלנו בהרגע לפני שנה וחצי, היום על 1,800 סטארים, נדבר עליו קצת היום. לפני הרגע עבדתי בנקסר, לפני כן באיירון סורס. סבב, אז אג'נדה להיום, יצא לנו ככה, איפה כן, יצא לנו בעצם סוג של לדבר על אותו בעיה משתי פנים, הבעיה של אפליקציה שצריכה להשתנות אובר טיים, והריזיקות שנובעות מזה, בסדר? אז השינוי ברמת הדאטאבייס, קוראים לו מייגריישן, סכימה מייגריישן, אנחנו מדברים ספציפית על SQLים היום, בסדר, יסלחו לי כל המונגויסטים ואנשי ה-Elasticsearch, אז אנחנו נדבר על הריזיקה שיש בדבר הזה של סכימה מייגריישן, איך זה יכול לשבור לנו את פרודקשן, נדבר על הדרכים שאפשר לעשות מיטיגציה לסיכון הזה, באמצעות CI, איך אפשר בשלב ה-CI בעצם למצוא בעיות שעלולות לשבור לנו את הדאטאבייס בשלב הדיפלוימנט. ניכנס ל-Go ממש על איך בונים לינטר, שהמטרה שלו בחיים זה לנתח שינוי סכמה, משהו שהוא חלק מהאופן סורס שלנו באטלס, ובסוף חשבתי אז בזמן איך להציג את החלק הזה, וזה החלק הכי מעניין בהרצאה, זה How Go Test, Go Test. בסדר, נדבר על איזשהו משהו, ואיך אנחנו בעצם בודקים את ה-CLI שאנחנו מפתחים, משתמשים משהו די מגניב מהסטנדרד לייברי, שאולי אתם לא מכירים. טוב, אז בכלל למה לדבר על הדבר הזה של סכימה מייגריישנס, נושא ישן כזה, רוב הכלים בתחום, בני 10, 12, פלייווי, ליקווי בייס, כזה דברים עתיקים יחסית, דעתי זה עדיין בעיה סופר קריטית, סופר מעניינת מהסיבה הזאת. דאטאבייס זה הדבר אולי הכי קריטי בכל ארכיטקטורה, נכון? זה הסטייט שלנו. עסקים שנמצאים באינטרנט, עושים ביזנס, קונים, מוכרים, יש להם לקוחות, מוצרים, דברים. הדאטה שלהם זה החיים, נכון? אני מחק הדאטאבייס לגמרי, יהיה קצת קשה לשקם את החברה מזה. כשהדאטאבייס למטה, בדרך כלל לא יכולים לתת שירות, מי שכבר יש לו לקוחות והוא לא כזה בשלב ה-POC, אז זה באמת, באמת משנה. לכן ארגונים מאוד מאוד רוצים סטביליטי, רוצים לא לשנות את הדאטאבייס. רוב האוטג'ים קורים כשמשנים משהו, נכון? קורה שיש אוטג' אובר טיים, נגמר הדיסק. נדיר. בדרך כלל, שינוי זה מסוכן. מצד שני, צריך לנצח, נכון? כולנו קראנו על לין סטארט-אפ, אקספרימנטים, לשנות, להגיב לשינויים, המתחרה עושה פיצ'ר, להוריד את האינבנטורי, את הקוד שהוא work in progress, כל הזמן לדלבר. רוצים velocity, זה אומר לשנות את הדאטה מודל כל הזמן, זה אומר שזה מסוכן, אז יש לנו איזה מתח, מצד אחד רוצים לרוץ מהר, מצד שני רוצים לא לגעת בדאטאבייס, אז צריך לגשר על הפער הזה. נדבר טיפה על למה זה מסוכן, נדבר שוב ספציפית על SQLים, למה קשה לטפל באוטג'ים של הדאטאבייס, או שמעורב בהם הדאטאבייס. אז הדאטאבייס הוא ה-shared persistent state, נכון, זה הדבר היחיד, שהוא צריך לחיות איתנו לאורך זמן, אם נאבד חלק מהסטייט הזה אנחנו נהיה בבעיה, אם לא נוכל לשרת את הסטייט הזה לא נוכל לתת שירות, אוקיי? ברוב הדאטאבייסים, הקונספט של להגיב לאוטג' שקשור לדפלישן אוף ריסורסס, סקייל אאוט, להוסיף עוד פודים בקוברנטיס, בדאטאבייס זה בדרך כלל לא עובד, דברים שהם סטייטפול, קצת יותר קשה, אפשר לפעמים להוסיף capacity, להוסיף רפליקות, זה לא דברים שקורים ככה, כמו להוסיף עוד compute, ולפעמים גם אי אפשר.
דבר שני, רולבקים. יש את ההגדה של ה-down migration, אתם מכירים, שכאילו אפשר לעשות רולבק, לעשות מיגרציה בכיוון ההפוך. לפעמים אפשר, אבל בכל אופן דבר מאוד מאוד מסוכן. זה לא כמו לעשות דיפלוי לגרסה של אתמול, כי פשוט לשנות את האימג' של הדוקר. זה לא עובד ככה עם הדאטאבייס. והאסטרטגיה הזאת גם של להתגלגל קדימה, של פשוט לקמפל, לבנות אימג', להחליף לגרסה הבאה, היא גם, זה לא בדיוק עובד כך. בסדר, הדאטאבייס חייב להישאר דולק כל הזמן, וזה סוג של לתקן מכונית תוך כדי שהיא נוסעת. זה לא כמו לתקן מכונית חונה. עכשיו בואו נדבר רגע ממש מהר על הדרכים המרכזיות שאתם יכולים להרוס את הדאטאבייס שלכם. או איך בזמן מיגרציה אתם יכולים לגרום לאוטג'. הדבר הראשון הכי בסיסי, destructive change. אוקיי, הדאטאבייס מרשה לנו לעשות את הדבר הבא, alter table, drop column. נכון? מסוכן. הקולום הזה הלך לבלי שוב. גם אם אני רוצה לעשות undo, ליצור את הקולום, הוא לא יחזור עם הדאטה שלו. breaking change, דיברנו על זה בהקשר של API, אוקיי? הדאטאבייס מרשה לנו גם לעשות, לדבלופר שלנו להגדיר את הסטייטמנט הבא, rename column. יש קונטרקט, נכון? כמו הקונטרקט שדיברנו על הברצה הקודמת, בין הקליינטים לבקאנד, יש גם קונטרקט בין הבקאנד לדאטאבייס. אם הדאטאבייס פתאום השדה, אימייל אדרס קוראים לו אימייל, גרסאות קיימות שרצות, לא יוכלו לתת שירות, נכון? הם יתנו שאילתה לדאטאבייס שהיא לא נכונה. פעם אפשר היה לעשות סטופ לאפליקציה, לכתוב ליוזרים, אנחנו במיינטננס נחזור עוד שעה, נכון? זה עדיין קורה בכל מיני שירותים ציבוריים, אבל היום אי אפשר לעשות זה. אוקיי, לכן הסוג הזה של שינויים אנחנו קוראים לו backward incompatible changes, שינויים בסכמה. הבא אולי קצת פחות מוכר, מי שמכם נחווה מזה בעבר יחייך. בדאטאבייסים חלק מהשינויים בסכמה גורמים, אי אפשר לעשות אותם in place, זאת אומרת, הדאטאבייס בשביל לממש את הבקשה, צריך להעתיק את כל הטבלה, ליצור עותק שלה ורק להמשיך. אוקיי? ב-MySQL למשל, אם שיניתי את עמודת אימייל אדרס, שיניתי לה את הטייפ, ממשהו אחד לוורשה 100, זה הדאטאבייס כשהוא משנה טייפ, גורם לטייבל קופי. מה קורה לטבלה בזמן שהיא קופיינג? נעול לכתיבות. בזמן טייבל קופי, נעול לכתיבות. זה אומר שאם יש לכם, אם אתם אפליקציית צ'אט ויש לכם טבלה ענקית של 100 מיליון רשומות שמקבלת אינגרס כמות יפה של טראפיק, זה סוג של self denial of service, כן? סוג אחרון הוא קצת טריקי, אנחנו קוראים לו data dependent changes, זה סוג של שינויים שהם יעברו לכם לוקלית, הם כנראה יצליחו לכם באינטגריישן טסט בסביבת סטייג'ינג, אבל בפרודקשן, המיגרציה תרוץ, ירוץ הסטייטמנט הראשון, הסטייטמנט השני, והופ, בשלישי זה להתעקע. ניתן דוגמה, אם הוספתי ריפקטורינג, כן, אני מוסיף עכשיו unique constraint על השדה נאי, אם הדאטאבייס ריק, זה יעבוד. אם בדאטאבייס אין ערכים כפולים בעמודת נאים, זה יעבוד. אבל אם בפרודקשן במקרה כתוב רותם פעמיים בשדה נאי, הקונסטרנט שאני מבקש להוסיף, לא אפשרי, ולכן אני עלול למצוא את עצמי, אם אני לא מודע לזה, במצב שבו sequential deployment נשבר, ועכשיו גם מה אני עושה, כן? זה לא בדיוק פשוט, to roll back מהנקודה הזו, אוקיי? מה עושים? זה כולנו משנים את הסכמה כל היום, זה דבר שפשוט צריך להתמודד איתו, נכון? אז בכל ארגון יש שיטות שמתמודדים עם זה, בחלק מהמקומות שיש מודעות קצת, אז יש policies, אצלנו אסור destructive changes, כן, מכירים, אנחנו לא עושים drop לדברים, אנחנו לא עושים rename, אסור, מה לעשות? ואיך אוכפים את זה? בדרך כלל, בקוד ריוויו. בצוותים שהם, לפעמים יש פעמים קבוצות אינפרה קצת יותר גדולות, קצת יותר משאבים לבנות תשתיות, בונים בדרך כלל איזה מין פתרון כזה, לשינויים מסוימים, ב-refactoring גדולים, שעושים snapshot של הדאטה, מריצים, את המיגרציה על סנאפשוט של הדאטאבייס, או יש כל מיני מנגנוני סידינג כאלה סטטיסטיים, שלקחת סנאפשוט חלקי של הדאטה, לנסות את השינוי, אוקיי? קבל קונפידנס יותר גבוה. כן, זו אסטרטגיה לא רעה, אם כי יקרה, צריך לתחזק אותה, גם עולה משאבים, ויש קצת כלים. יש קצת כלים בעולם הזה של CI, לינטרים, סקנרים, ברלס יש דברים נחמדים, ליקוויבייס, יש כאלה, זאת אומרת, זה לא שאין בכלל, יש טולים שעושים קצת אוטומציה, נגיד,
פעם היה DBA שיעשה ריוויו לדבר הזה, ברוב החברות היום אין. בואו ניקח את הדבר הזה ונעשה קצת אוטומציה, נעשה לתפוס. אוקיי? בהרגע אנחנו בונים פרויקט אופן סורס שנקרא אטלס. אתם יכולים לחשוב על זה כסוג של טראפורם או דאטאבייס, זה טול, זה Go SDK, זה קומנד ליין. אנחנו עובדים עכשיו גם על שירות קלאוד שמשתמש בזה, שנועד לנהל סכמות של דאטאבייסים. יש לו שפה דקלרטיבית, מאוד דומה לטראפורם, איך לתאר את ה-desired state, את הסכמה שלי, איך שאני רוצה שהיא תהיה. יש לו מנגנון שיודע לתכנן בשבילכם את המיגרציות האלה בצורה שהיא כבר סייף מראש. יש לו רכיב של CI, שזה הפוקוס של ההרצאה הזאת, איך אנחנו, בהינתן מיגרשן דירקטורי, איך אנחנו בודקים, האם השינויים הם מסוגנים, ויש מערכת של execution, שבעצם נועדה להיות ה-deployment platform של השינויים האלה. אוקיי? אז אני אראה דמו קצר ממש, של איך זה נראה, אוקיי? נקווה שהדמו גודז יהיו איתנו, אבל זה ממש קטן, אז יש סיכוי שזה יעבוד. אוקיי, אז אני פה ב-ID שלי, יש לי תיקיית מייגרשן, יש פה כמה טבלאות, יש פה טבלת יוזרס, יש פה טבלת אורדרס, בסדר? ואני המתכנת, המהנדס רותם, החלטתי שטבלת אורדרס לא נחוצה לנו, בסדר? ולכן החלטתי להוסיף מיגרציה חדשה, שמה שהיא תעשה בחיים, תעשה, כן, אני תהיה טיפה יגדיל, לא את יוזרס, את, רגע, ניתן לכם את זה בזום, גדול מספיק, סבבה, אז מספיק גדול, אז מגניב, אני יוצר ברנץ' חדש, דמו גו ישראל, נדחוף את זה לגיטאב, ועכשיו נראה, יש לנו, מוגדר לנו, בעצם על הריפו הזה, זה איזשהו דמו שלי, מוגדר לנו על הריפו הזה, GitHub Action, אוקיי? משתמש באקשן שלנו, שנקרא Atlas Action, הדבר הזה מקבל Migration Director ומריץ עליו לינט, בעצם. תכף נדבר על הלינטר הזה, איך הוא בנו, איך על, על כל ה-go מתחת, זה החלק התכלס מעניין, רק בשביל להבין מה אנחנו עושים פה. אז עכשיו, ה-workflow הזה רץ, אוקיי? הוא מראה איזשהו דאטאבייס בשביל בדיקות, עושה ריפליי של ה-SQL statements על דאטאבייס ריק, בעצם לבדוק שה-SQL שלנו לא דפוק, ומתחיל לעשות משהו שאפשר לחשוב עליו כמו static code analysis ל-changes האלה, לשינויים, וינסה לתפוס לנו בעיות, כמו למשל destructive changes, אוקיי? אז אנחנו יכולים לקפוץ פה לראות את הבילד נכשל, מזל, הדמו עבד, כפיים לדמו. ואני אקבל פה איזשהו סאמרי, סבבה? מהלינטר שלי, מצאתי את המיגרשן פיילס החדשים, ריפליי עבד, ה-SQL תקין, נפלתי איפה? Dropping tables, orders, בסדר? ועם לינק לאתר דוקומנטיישן שלנו, אתם מכירים את זה מלינטר עם GoLint שאתם בטח משתמשים, שמזהה את זה, והמידע הזה זמין גם לריוויואר, גם לריוויואר הוא זמין, פה כ-annotation, בקוד ריוויו. זה פשוט לינטר למיגרשן פיילס. קול, אז אנחנו חוזרים למצגת ואיך בונים דבר כזה. אוקיי, אז בהריגה אנחנו מאוד מאוד אוהבים גו, יכולים לראות מהאפרל, גם יוני עם חולצות של גו, גם השרקים עם חולצות של גו, ובסוף יש סטיקרים, מי שרוצה, אז יכולים לבוא לקחת. אז איך בונים לינטר לבדוק מייגרשן פיילס? אז כשאנחנו מתחילים לעבוד על מערכת, אנחנו קודם כל, כמו ששאלו פה שאלה ממש יפה בסוף, מאיפה ההשראה למערכת בפאלו אלטו, אנחנו גם לא ישר מתחילים לכתוב קוד, קודם כל מחפשים השראה, הרבה פעמים מוצאים השראה מאוד מעניינת, בסטנדרד לייברי של גו, באופישל פקג'ס, כי יש המון המון דיזיין ממש חכם שאפשר ללמוד ממנו, אז באופן טבעי הסתכלנו על הכלי שאיתו בונים לינטרים, כן? אם אתם מכירים, GoVet או GoLang CILE, בסדר, משתמשים באנליסיס פקאג' חלק מהסטנדרד לייברי. יש פה טייפ שנקרא אנלייזר, מקבל פונקציית run, הרן הזה מקבל משהו שנקרא פאס, בסדר? הפאס בעצם זה
דיברנו על AST קודם, נכון? זה בעצם ה-source code של package מסוים, שכבר מוכן לו לניתוח. אוקיי? פעם, מי שבגו קומיוניטי הרבה שנים, זוכר, היה המון המון לינטרים. לא היה כזה לינטר גדול שזה, היית עושה לינטינג לפרויקט, היה לך המון לינטרים לבחור מהם, לקנפג אותם ב-CI. מה שאומר שהיה הרבה עבודה מיותרת. כן? כל לינטר היה צריך לעלות, לפרסס את כל ה-source code של פרויקט ל-AST ולנתח אותו. לתת output בפורמט שבא לו. אוקיי? אחר כך היה מי שזוכר, Meta Linter, זה היה כזה מין אגרגטור של לינטרים, הוא בעצם הוריץ executables שונים, של הרבה לינטרים שונים, עשה איזה מין סטנדרטיזציה. זה עבד, אבל היה מאוד איטי, כאילו זכורים רנים של 20 דקות, חצי שעה ללינטינג, כן? סך הכל static code analysis, אבל המון עבודה מיותרת, כן? פרויקט גדול, כל לינטר עושה את הכל בעצמו. בא הבחור שעשה את Golang CI Lint, ואמר, וואלה, מגניב, בוא נעשה את זה, אבל כולם יקבלו את ה-AST כבר מנותח, בעצם יהיה רק את השלב הלייט בסוף של להפיק את התובנות, את כל השרברבות של ההתחלה, בוא נדלג עליה. מה שהוא עשה פורק לא יודע, כמה עשרות הלינטרים הגדולים והפופולריים בקומיוניטי, דחף להם איזשהו אינטרפייס אחיד, בעצם כולם עכשיו פתאום ממשו את האינטרפייס שמאוד מאוד דומה לזה, ו... סידר לעצמו את זה, עכשיו הוא הקים חברה בשביל לעשות את זה, בסוף אגב החברה לא הצליחה, זה נהיה פרויקט אופן סורס שעדיין אנחנו עובדים עם אחד המיינטיינרים שלו בהריגה באיזשהו שיתוף פעולה. ואחרי כמה זמן זה פשוט נכנס כאופישל משהו בגו. אז אמרנו, מגניב, בוא נשתמש בזה, אבל זה לא רלוונטי, זה לא עוזר. למה? ה-unit of work בלינטר של קוד בגו, זה לא פייל, זה לא פונקציה, זה פאקג', בסדר, נכון? בסוג של namespace, הפונקציות הן באות ביחד באיזשהו פאקג', הלינטר מקבל פאקג' של גו שהוא מנותח. ובמקרה שלנו, זה לא רלוונטי, כן? מה היה רלוונטי? כאן הגענו בעצם עם הדיזיין. בסדר, עדיין הגענו למשהו דומה, זאת אומרת, יש לנו, זה מפאקג' שלנו שנקרא SQL check, עדיין יש אנלייזר שמקבל איזשהו אובייקט פס, זה דומה מאוד לאנלייזר של גו. הפס הוא לא מכיל AST, כן? כי זה, אנחנו מעניין אותנו השינוי המסוים, נכון? זה לא בעצם סנאפשוט של, זה הגרסה של הקוד שאנחנו מנתחים, אנחנו מנתחים כל הסטייט עד עכשיו ומה חדש. זה בעצם מה שמעניין אותנו. אז אנחנו מסתכלים ברמה של קובץ, וברמה של קובץ אנחנו מסתכלים מה ה-changes, בעצם כבר מנותח, לא הסטייטמנט ה-SQL, אלא מה היוזר מנסה לעשות? Drop table orders, כן? ואז את זה אני יכולים לנתח בתוך האנלייזר שלנו. אוקיי? בחבילת לינט אצלנו באטלס, יש כל בדיקות שבודקות את הדברים שדיברנו עליהם קודם, כמו data dependent changes ו-destructive changes וכו'. ואחד הדברים שמצאנו זה שאנחנו תומכים בהרבה דאטאבייסים, זאת אומרת היום 5-6 דאטאבייסים, SQL מז'ורי, MySQL, MariaDB, Postgres, SQLite, IDB ו-Cockroach. ועוד יהיו עוד השנה ייצוג כמו ספאנר ומדברים על סנופלייק אולי. הדאטאבייסים די דומים בסך הכל כולם על סטנדרט SQL, נכון? אבל האזורים שהם שונים זה דווקא ב-DDL, נכון? זאת אומרת דווקא והשטיקים של כל דאטאבייס שונה, כן? כאילו, אז מצאנו, נדרשנו לשאלה איך אנחנו נמנעים מזה שכל הקוד שלנו בסוף יראה כזה מין switch case statement, data dependent changes, if Postgres, זה הלוגיקה, if זה, זאת אומרת, איך אנחנו מארגנים את הפרויקט בצורה שהקוד לא יהיה nightmare תחזק אותו. אני רוצה לדבר על פאטרן מאוד מאוד יפה שיש בסטנדרט לייברי בגו, שהשתמשנו בו, ואם אי פעם השתמשתם בדאטאבייס SQL פאקג', אתם משתמשים בו באופן קבוע. אז אם אני רוצה להשתמש ב-SQL דאטאבייס בגו, נכון? יש לי את הסטנדרט לייברי SQL פאקג', נכון? אני עושה SQL Open, Postgres, ו-connection stream, אוקיי? שימו לב, יש פה דבר קצת משונה, שהוא קיים בכל פרויקט במיין פייל שלו שמשתמש בדאטאבייס, נכון? יש את הבלנק אימפורט הזה. נכון, אני חייב לעשות את האימפורט הזה לדרייבר, ל-PQ זה הפוסטגרס דרייבר. אם אני לא אעשה את זה, הוא יגיד לי, hey, did you forget an import? ואני שואל את השאלה, למה? זאת אומרת, למה זה קיים ואיך זה עובד? אז בואו נסתכל רגע על ה-register function, זה קוד מהסטנדרט לייברי. מה הדבר הזה עושה? כן, אנחנו עושים register, קודם כל, סליחה, בכל driver, ב-init function שלו, קיימת קריאה כזאת, sql.register, הדרייבר בעצם שהוא עולה,
רושם את עצמו באיזשהו רג'יסטרי. מה הרג'יסטרי עושה? זה משהו מאוד מאוד פשוט, אנחנו רואים שיש פה מפה משם פוסטגרס לדרייבר, למימוש, מוגן במיוטקס, וכשאני עולה, בעצם אני נרשם במפה. זהו. מפ, זה כל הסיפור, אבל זה מאוד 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 יפה. למה? כי בעצם זה מאפשר למי שכותבים את האינפרה, את ה-SQL package, לא לדעת על הדרייברים. ולאנשים של הדרייברים לא צריך לדעת לידע את את האינפרה package. כן, אם אני עכשיו רוצה להוסיף פיצ'ר ב-SQL package, כמו connection pool, אני עושה את זה באופן נקי עבור דאטאבייס כלשהו, אוקיי? והדרייבר הוא צריך לממש איזשהו אינטרפייס, אבל אין ביניהם ביינדינג ברמה של הקוד, כן? מי מריץ את האינית? האינית רץ, נסתכל בפקאג' ב-PQ, נכון? הוא חלק מהפקאג' כשאתה עושה לו אימפורט? ב-Go, כן, כשאתה עושה אימפורט לפקאג' כל הפונקציה שקוראה עם אינית, יכול להיות כמה דרך אגב פרצות, זה נועד בשביל באמת להתחיל כל מיני דברים כאלה. אז ה-init function רץ, בעצם רושם במפה הזאת, שזה כזה global map של ה-SQL package, רושם את עצמו, ואז אני כיוזר יכול להשתמש בו ב-runtime, כשאני מריץ SQL open, במיין function שלי, הרג'יסטרי כבר מלא בכל הדרייברים. אוקיי? מאפשר בעצם לי כיוזר להשתמש בדרייבר, ואת הקאפלינג הזה אני עושה ב-runtime. מה שאומר, גם כשאני מוריד את ה-Database SQL Package, אני לא depend על כל הדרייברים בעולם. זה גם יש לזה יתרון ברמה של להוריד קוד. אני לא צריך dependency של כל הדרייברים בעולם. זה decoupling מאוד מאוד יפה. עוד דוגמה שבה זה קיים, אתם... כן. אפשר לעשות את זה ב-Runtime. אתה? אפשר לקרוא לרג'יסטר ב-Runtime, ואז אתה יכול להגיד, אני רושם רק את שני דאטאבייסים לסוג. נכון, נכון. וזה לא חייבים לעשות לו... נכון. אוקיי. אז ככה, עוד דוגמה מאוד יפה, Go Cloud, זה Cloud CDK, Cloud Development Kit שבנו בגוגל, נועד לעשות לכם אבסטרקציה ללעבוד עם שירותי קלאוד, כמו S3 ו-GCS, נכון? כולם בנו את האינטרפייס הזה bucket, ושמממש פעם ככה, פעם ככה, פשוט עשו את זה בצורה מאוד נחמדה, אוקיי? ובעצם המגניב הוא באותה צורה, אם אנחנו מדברים על bucket, כן? יש לנו פאקג'ים שונים לכל ונדור, כן, יש לנו את הבלוב סטורג' זה האינטרפייס, ויש לנו בבלנק אימפורט לכל דרייבר בפני עצמו. אוקיי? ואז אני יכול להשתמש בזה. עכשיו, אני כיוזר, איך אני אומר לאינפרה איזה ונדור אני רוצה? פה השתמשו ב-URL. מאוד יפה. כל דרייבר בעצם רושם, תופס איזה URL סכים, וככה זה. ואז מה שמגניב, שנגיד בטסטים, אני יכול להשתמש ב-MEM. כן, אז אני אקבל אימפלמנטציה של bucket, שאין memory, אני יכול להשתמש בו בטסטים, ממשת את אותו אינטרפייס, ולכן עובד מאוד מגניב. סבבה, אז דיברנו על איך המטרה הייתה, איך עושים את הדיקאפלינג הזה, ומה שיצא, עשינו למשל ה-MySQL package, עושה register, ממש הקוד נראה כמעט אותו דבר, עושה register לאנלייזר של עצמו, ואז ב-runtime, הלינטר שלנו, כשהוא צריך אנלייזר, הוא פשוט מחפש במפה הגלובלית הזאת, ברג'יסטרי הזה, את האנלייזר של הדרייבר הרלוונטי. הבנפיטס, דיקאפלינג, כן, זה ממש דיזיין פאטרן נורא נורא יפה. האינפרה קוד לא מכיר את כל מי שמשתמש בו. והקוד שהדרייבר אוטרס, יש להם קונטרקט מאוד ברור, זה מה שאני צריך למלא. וכיוזר, אני בסך הכל עושה אימפורט ומשתמש, כן, זה ממש ממש יפה. זה מאפשר ליצור אקוסיסטם, נכון? כי אני עכשיו קונטריביוטור, אני רוצה לתרום לאטלס סנופלק דרייבר, אני לא צריך להיכנס שישרו לי PR'ים באטלס, נכון? אני רק צריך לממש את האינטרפייס ושיקראו לי, כן? זאת אומרת, הלינקינג קורה במיין. מגניב. עכשיו הבטחתי לענות על השאלה, How go test? Go test. סבבה? כולם מריצים go test כל יום, כל היום. שאלה כזאת היא פילוסופית, הביצה, התרנגולת, איך עושים טסט? לפקודת הטסט. אז אחד הדברים שנזקקנו אליהם, כשבנינו, התחלנו ללמוד את האטלס, זה איך לבדוק אותו, כי אתה בונה כלי לדבלופרס, אתה צריך להיות ממש ממש סטייבל, זאת אומרת, קוורג' מאוד מאוד גבוה, המון מקרים, צריך להיות מאוד נוח לכתוב בדיקות, כי בסוף אתה צריך להבטיח משהו לאנשים, זה אנשים שאתם תשתמשו בזה,
אנחנו צריכים להבטיח לכם שזה יציב מרזל. אז השקענו הרבה במחשבה ואיך לבדוק את זה. אוקיי, אז הגענו שוב לגו, לסטנדרט לייברי, למשהו שנקרא טסקריפט. זה סוג של hidden gem כזה, זה כזה לא מוכר, זה לא exported בכלל, אתם לא יכולים לנסות לזה אימפורט, גם אם אתם רוצים. ולכן יש בחור, אני לא יודע להגות את השם שלו בגיטאב, אבל הוא מישהו שהוא כזה פעיל מאוד בגו קומיוניטי, והוא מפבלש ריפו שנקרא גו אינטרנל, שיש שם כל מיני ג'אמס מהסטנדרט לייברי שהוא מתחזק אימפורטבל ורז'ן שלהם. אוקיי? וטסקריפט, מה שנותן זה בעצם דרך להגדיר שפה, סקריפטינג, לכתוב טסטים לקוד שלכם, בצורה מאוד נוחה. זה משתמש בפורמט שנקרא TXTAR, מישהו מכיר? לא חשבתי, אבל מסתבר שה-Go Playground, שאתם אוהבים בטח, משתמש בזה. TXTAR זה סוג של archive format מאוד מאוד נאיבי, שמבוסס טקסט, בסדר? הוא מאפשר לנו, תכף זה יעלה, הוא מאפשר לנו בעצם להגדיר בקובץ אחד, כביכול archive שמכיל כמה קבצים. אם נסתכל על זה פה, אז יש לי פה את הקובץ מיין שלי, ופה הגדרתי עוד קובץ, אוקיי? הדלימטר זה שני הייפנים. אז רק ככה אני יכול בעצם בקובץ אחד להגדיר הרבה קבצים. עכשיו, הייתם מנחשים שהקוד לא יתקמפל ולא ירוץ, אבל let me tell you שלום, כן? שהפונקציה שלנו שהגדרנו אותה בקובץ A היא באותו פקאג', כן? ולכן זה עובד. אז TXTAR, פורמט מגניב להגדיר קובץ אחד, שהוא בעצם במקום לעשות כזה לכל טסט קייס תיקייה עם מיליון קבצים וזה, מאוד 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 נחמד ונוח, אוקיי? אז בטסקריפט מגדירים כל טסט קייס הוא TXTAR פייל, בעצם הוא מגדיר את הסקריפט שרץ, ואת ה-dependencies, לא ה-dependencies שלו, את ה-environment שלו, את הקבצים שעליהם הבדיקה. זה מאוד מאוד נוח לבדוק command lines, ומאוד מאוד נוח לבדוק command lines שעובדים על קבצים, כמו compiler, או go test, או כמו atlas שעובד על migration directory. כשאנחנו מריצים טסקריפט, זה רץ יחד עם, זה רץ ב-go test, זה רץ כחלק מהטסטינג, מהיוניט טסטים שלנו, מהאינטגרשן טסט שלנו, אוקיי, בעצם כל קובץ כזה, כל טסט קייס כזה מקבל sandbox, מבודד, אינסטנס שלו, של הזה, הם גם יודעים לרוץ במקביל בצורה יעילה, זה יפה. אני יכול להגדיר custom commands, בסדר, תכף אני אראה את זה איך זה נראה. ונורא נורא נוח וכיף להגדיר ככה דברים. אז נראה דוגמה כי טוב מראה עיניים. זה מהסטנדרט לייברי, זה בדיקה למינוס race flag בגו. מכירים את זה? אתה רוצה לבדוק שאין race conditions בקוד שלך, אתה יכול להגדיר, להריץ את טסט עם מינוס race, אוקיי? אז בואו נראה איך הם בודקים, כאן כזה sanity check, זה integration test based לכלי, אומרים בואו נגדיר את הסביבה, מה יש לנו פה, הוא מוד פייל, ויש לנו טסט. הטסט עצמו, אתם יכולים לראות אם יש לכם כוח להריץ את זה בראש, יש פה race condition, בסדר? ולכן אנחנו מצפים שכאשר אנחנו מריצים מינוס race, יודפס לסטנדרט אאוטפוט הסטרינג הזה. אוקיי, הסימן קריאה הזה אומר, אני מצפה שהאקזיט קוד יהיה לא אפס. כן, אז בעצם הגדרתי פה טסט, אני מריץ פעם אחת, מצפה שזה יעבור, מריץ את זה פעם שנייה, מצפה שזה ייכשל, מצפה שבסטנדרט אאוט יהיה ככה, מצפה שלא יהיה בסטנדרט אאוט את הסטרינג פס, מריץ את זה שוב פעם על בנצ'מארק, אוקיי? עכשיו, את המילה הזאת, go, בסדר, אפשר להוסיף פה עוד מילים משלכם, כן? זאת אומרת, אנחנו הוספנו את המילה אטלס. מה האטלס הזה עושה? לוקח את אטלס, מקמפל אותו ומריץ אותו עם הארגומנטים, אוקיי? ככה אפשר להרחיב את זה, בעצם ליצור תשתית טסטינג מאוד מאוד נוחה לפרויקט שלכם. ורק להגיד שזה לא, זה לא איזה דבר אנקדוטלי כזה קוריוז שמישהו עשה איפשהו באיזה edge case, בסדר? אם נלך לתקייה מעל, אנחנו נראה שיש פה, זה לא נגמר, יש פה מאות, או לא יודע, כ-1,000 טסטים שבודקות את הכלי הזה שכולנו אוהבים, משתמשים בו כל יום, כל היום, אוקיי? ונורא נורא נוח להגדיר ככה בדיקות. בסדר, אפשר לכתוב integration test, שעכשיו בונה ומאתחל וזה, אבל כשאתם בודקים command line, אתם רוצים להגדיר את הקבצים שזמינים באזור שלו, להריץ אותו עם כמה פלאגים, לעשות assertions על הסטטוס קוד, על האוטפוט, על הזה, בסדר? עשינו דבר כזה די נחמד באטלס, אני אראה זה סתם כדוגמה, איך אנחנו בודקים את אטלס לינט, את הפקודה שה-CI, הזה שהראינו משתמש, בסדר? אז הוא מריץ אטלס מייגרט לינט, לא חשוב, environment זה איזשהו פלאג,
אחר כך הוא, הוא מצפה שזה ייקשל, נכון? כי בסביבה שלנו יש בעצם שני קבצים, Create-Table וה-Drop, בסדר? זה הדוגמה שדומה למה שעשינו בדמו, ואני מצפה בסוף לראות את האוטפוט הזה. בסדר? אז האטלס הזה זה command custom שאנחנו הטענו לתוך הטסקריפט ראנר הזה שלנו, מאפשר לנו לכתוב טסטינג כאלה בצורה סופר נוחה. הרי סתם עוד דוגמה לקאסטם קומנדס כאלה. אז למשל הוספנו דוגמה שקוראים לה פקודה שנקראת apply. תיקח קובץ הזה ותעשה apply ל-HCL סכימה, זה לא חשוב, תחיל את הסכמה האטלסית הזאת על הדאטאבייס, או comp show, זה תעשה compare בין ה-users table לסכמה שמוגדרת פה ב-SQL. אוקיי, בעצם זה הבדיקה שלנו שהדאטאבייס, שאנחנו עושים, מריצים סנדבוקס כזה, אנחנו גם יוצרים קונטיינר שאנחנו עובדים מולו והבדיקות רצות. אוקיי? הלוגיקה של הטסטים זה פשוט בש סקריפט כפקודות? זה סוג של, זה לא בש, זה כזה סקריפט לנגמיש נורא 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 קטן, עם ממש כמה פקודות, אבל נורא קל להרחיב אותו, בסוף אתה נותן לו פונקציה, אני מקבל את הארגומנטים, אתה עושה מה שאתה צריך, ו... יש דוקומנטציה על השפה? כן, כן, הפקאג' עצמו, יושב ב... נראה זה. יושב כאן ב-Go Internal. בסדר? יש פה TestScript, ופה אפשר לקרוא את כל הדוקומנטיישן, איך משתמשים בזה. אנחנו נשתף את המצגת אחר, נכון לזה. יהיה את הלינקים. זהו, עכשיו המשפט, וואי, חזק הטסקריפט הזה, זה כזה... ריפיט ברגע במשרד, כל יום, כל יום, כי פשוט נורא נורא enabling אותנו לבנות את הדבר הזה. אוקיי, שאלות? זה טוב, קיבלתי אתכם כבר בצרבת של אחרי שלוש פיצות, אז... אז אני, קודם כל, תחשבו על זה רגע אם יש לכם שאלות. ביקשנו ממיקי רשות להגיד את המשפט הבא, אנחנו hiring. אם אתם רוצים לעבוד על פרויקטים open source ב-Go, ועל תשתיות למפתחים, על דאטאבייסים, אתם רוצים להתמקצע בתחום הזה, אתם אוהבים את השפה, אתם רוצים לכתוב קונטנט בתחום הזה, אתם רוצים לעבוד באופן סורס, אז אנחנו מגייסים. אנחנו 10, אחרי ראונד A, ומגייסים. אז תרגישו חופשי. לבסוף, כן, תום, יש לך שאלה? אני אגיד בסוף, יש לנו סטיקרים, אז מי שרוצה יכול לבוא. רציתי לשאול, אטלס רץ בעצם רק על SQL מכיר, שאולי גם לעבוד עם נגיד Go-Migration או כל מיני עורים. אז שאלה טובה, בעצם הרעיון של אטלס זה לשרת טווח מאוד רחב של כלים, יש לו כזה פורמט משלו ל-Migration Directory, אבל הוא יודע לעבוד גם עם פורמט של Liquibase, Flyway, Golang Migrate, Goose, כל הטולים ש... הטולים הסטנדרטיים, ויש תשתית מאוד נוחה להוסיף עוד, אז אם אתם צריכים עוד, אז אפשר, זאת אומרת, כבר היום אתם יכולים להשתמש בזה לתכנן מיגרציות ולעשות לינטינג, כנראה, למיגרשן טול שאתם משתמשים בו. עוד. זה אז אני אענה על זה. מעולה, אז אנחנו מתחזיקים את אנט, אוקיי? אנט זה פרויקט אופן סורס ענק, סופר פופולרי, הוא בשימוש מחברות קטנות, פרויקטי אופן סורס אחרים, Fortune 500 companies. אחד הדברים שעשינו בחברה, בעצם היה באנט מיגרשן אנג'ן יחסית נאיבי, אוקיי? ובעצם אטלס היום זה המיגרשן אנג'ן של אנט. בעצם כל פרויקט, כל חברה, כל יוזר, איפשהו בעולם שמשתמש היום באנט, החל מגרסה 0.10, בעצם מריץ אטלס, אז הקוד, ה-Go SDK, הוא רץ ב... בפרודקשן כל יום כל היום. הקומנד ליין טול שלנו היום בסורה כמה עשרות אלפי הורדות כבר, זאת אומרת, זה עוד לא, זה יצא, התחלנו את הדרך לפני שנה וחצי, זה הקוד עצמו, הגו קוד מאוד מאוד יציב, ובדוק כמו שראיתם בהרבה כיוונים. הגיטאב אקשן יצא שבוע שעבר, אז אתם מוזמנים להשתמש בו, נשמח לפידבק. כן. איך פתרתם את הבעיה של לבדוק אם המיגרציה עובדת על דאטאבייס עם דאטה? כאילו דאטאבייס ריק, להריץ את כל המיגרציות כנראה יעבוד. שאלה טובה, והיום אין תמיכה, התמיכה בזה שמיגריישן פייל יכול להכיל אינסר סטייטמנטס. אז אם אתה רוצה, אתה עושה סידינג כחלק מהמיגריישן שלך, כן?
לפצל איזה קבצים רצים בפרודקשן ועוד לא, עם דירקטיבים וכזה, יש לנו ברוד מפ כל מיני רעיונות, אבל אם אתה, יש לך סידינג כחלק מהמיגרשן דירקטורי, אז אתה יכול לעשות בדיקות כאלה. אבל כאילו, גם אם אתה עושה שינוי, אז אנחנו יכולים להגיד לך שגם אתה לא יודע שהשינוי שלך הוא תכף דפנדנט. זה אנחנו יודעים. אבל לקחת סנאפשוט, ואיזשהו טמפורי קונטיינר, זה משהו שאנחנו עדיין מספקים בשירות של אלף. כן. יש רודמאפ מאוד מאוד מעניין לאיך הדיפלוימנט ואייג'נט שרץ בקלאוד ויודע סטטיסטיקות, כאילו יש לנו כל מיני דברים בהמשך שיקרו. נדבר על הלינטינג, זה יחסית כזה פעולה לוקלית שצריכה להיות גם יחסית זולה ומהירה. זה כמו טראפורם פלן כזה שאומר אם אתה תריד את זה, אז אתה עושה לא טוב. כן, אריאל, אנחנו מגייסים, כמו שאמרנו, ואנחנו גם חלקים מדבקות, אז... סיבית, מורת, סבבה. אז תודה רבה, היה כיף.